שראינו אדום וירוק וצהוב שחור, ובעיקר פתאום אני מביא את הבן שלי לבית ספר הזה, פתאום רואה ילדים שלובשים צהוב. זה דבר אני חושב שלא קרה במשך 10 שנים. ועדיין יש לך צמיד ירוק היום. כן, זה מה שמאפיין את מכבי השנה זה נגמרה המאניה דיפרסיה. זאת אומרת, לא מתייאשים אחרי הפסדים, לא מתלהבים יותר מדי אחרי ניצחונות, וראינו את זה במיוחד אחרי הדרבי הראשון שהיה מאוד מייאש, תסכים איתי, שמכבי הייתה יותר טובה וגם הפסידה, אבל הקבוצה לא התפרקה בניגוד לעונות אחרות שהיא כן התפרקה. רוני, הדבר הכי חשוב בעונה הזו, מכבי תל אביב זו אליפות בלי שופוני. כל השנים מכבי תל אביב בעשורים האחרונים סובלת מהרבה מאוד גאווה וגאוותנות. השנה הזו זו אליפות צנועה. מכבי החזירה... ראית את הצוות, אתה רואה את הצוות ואתה מבין מדוע זו אליפות צנועה. היו הרבה שנים שבהם כוכבים, שחקני כדורגל היו יותר גדולים מהמועדון. מכבי החזירה את המושג הזה שהמועדון, הקבוצה, יותר גדולה וחזקה מכל שחקן שוב. אין כוכבים במכבי תל אביב. תראה את הקפטן הזה, את שרן יעיני. דיברתי איתו